יש אמנם הצעה כרגע חדשה בנוגע לפרשנות צוואה, ואני מיד אפרט על מה מדובר, אבל אני חושב שבסופו של דבר הפרשנות הראויה להצעה החדשה היא שמה שהיה הוא שיהיה, כי אם נחשוב דברים אחרים, אז לדעתי אנחנו יותר מדי מכניסים את הדוקטרינות הפרשניות של דיני החוזים אל דיני הירושה, ואני חושב שדיני הירושה הם דבר בפני עצמו, ודיני החוזים הם דבר בפני עצמו, ולא בהכרח אותם כללים שאנחנו משתמשים בהם לפרשנות חוזה, הם כללים שראוי שנשתמש בהם גם ממש באותה צורה כשאנחנו מפרשים צוואה. אבל קודם כל באמת מה ההסדר המוצע, אז יש לנו באמת את אותו סעיף 48 לתזכיר חוק הירושה נמצא לפניכם, שקובע צוואה תפורש לפי עומד דעתו של המצווה, כפי שהוא משתמע מתוך הצוואה ומנסיבות העניין. זאת אומרת, ישבו את הדבר שנקרא כפי שהוא משתמע מתוך הצוואה לדבר אחר שנקרא ומנסיבות העניין. וזה בניגוד למה שקיים כעת בסעיף 54 לחוק הירושה, ששם כתוב מפרשים צוואה לפי עומד דעתו של המצווה, כפי שהיא משתמעת מתוך הצוואה, ובמידה שאינה משתמעת מתוכה, כפי שהיא משתמעת מתוך הנסיבות. זאת אומרת, הנוסח הקיים יוצר איזה מדרג מסוים. קודם כל צריך לראות מה משתמע מתוך הצוואה, ואם שם לא מצאנו את הפתרון שלנו, אז אנחנו הולכים הלאה ורואים מה משתמע מתוך הנסיבות. ובאמת בתזכיר של חוק הירושה בדברי ההסבר הכותרת של השינוי היא ביטול שלביות בפרשנות. זאת אומרת, אנחנו עכשיו לא בפרשנות דו שלבית, אלא למעשה השווינו את מעמדה של הפרשנות שהיא בעצם פרשנות לפי עומד דעתו של המצווה לפרשנות שהיא על פי נסיבות העניין, וזה עלול ליצור רושם שהנה נסיבות העניין עלו מדרגה בצורה מאוד משמעותית. וכפי שהעיר כבוד השופט טירקל לפניי, בעצם כל המטרה של התיקון הייתה להשוות את הנוסח שקיים בחלק הזה של הקודקס האזרחי בענייני ירושה לחלק אחר בקודקס שמדבר על פרשנות צוואה, סליחה, על פרשנות חוזה, ושם גם כן יש אותו עיקרון, וחשבו חברי הוועדה שמן הראוי שתהיה זהות בנוסח שקיים גם בנוגע לפרשנות צוואה וגם לגבי פרשנות חוזה. ואני חושב שהמדיניות הזאת צריכה עיון, כי יש לנו מאפיינים ייחודיים לפרשנות צוואה, ובראש ובראשונה העיקרון שמצווה לקיים דברי המת, אמר כבוד השופט טירקל לפניי, זה המסמך שהותיר המצווה, זה רצונו, זה לשון הצוואה, והשאלה היא עד כמה אנחנו יכולים להגיד שזה אולי פחות חשוב וצריך להסתכל גם על הנסיבות. אז קודם כל אני רוצה באמת לראות מה המובן של העיקרון של מצווה לקיים דברי המת, ואני רוצה להעיר הערה שבעצם משתמשים פה בעיקרון מהמשפט העברי שלא כפי שהוא קיים במשפט העברי. לקחו את הביטוי מצווה לקיים דברי המת, שהוא ביטוי של המשפט העברי, והשתמשו בו בהקשר הזה. אז קודם כל, איך זה מופיע במשפט העברי? במשפט העברי יש לנו בעיה שאנחנו לא יכולים לכתוב צוואה שבאופן בוטה מבטלת את דין התורה ודיני ירושה, כי זה חוסר כבוד לדין התורה, ולכן אנחנו יכולים לעשות רק פעולות עקיפות מעין צוואתיות שיש להן תוצאות דומות לצוואה, כגון מתנת בריא או מתנת שכיב מרע בחיי המוריש, או כתיבת שטר חצי זכר, שמאפשר לבנות של המוריש לקבל מהבנים בשלב של פרעון חובות המוריש חלק מסוים מן הירושה שמייעדים להם, אבל באופן ישיר אי אפשר לעשות צוואה, ולכן בעצם אנחנו לא מדברים במובן דומה למה שיש לנו במשפט הישראלי על עומד דעתו של המצווה, ויש לנו באמת שימוש בכלל הזה מצווה לקיים דברי המת בתכנון עיזבון, כשאנחנו רוצים בעצם לעשות איזו פעולה עקיפה מעין צוואתית, הרבה פעמים שתאפשר לאנשים מסוימים לקבל חלקים מסוימים בעיזבון באופן עקיף,
והעיקרון הזה נזכר בתלמוד הבבלי, בדרשות של חז"ל, בנוגע לציווי של יעקב לבניו לפני מותו, אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותיי אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי, ואז הבנים שלו פועלים כמצוותו, ויעשו בניו לו כן כאשר ציוום, ומזה למדו במדרש, מכאן אמרו מצווה לקיים דברי המת. אז מה זאת מצווה לקיים דברי המת? זאת מצווה כמו כל מצווה אחרת, שמוטלת על אנשים מסוימים, חובה אישית שמוטלת על אנשים מסוימים לעשות חסד עם המת. כותב הרב יוסף שאול נתנזון, דהו עניין חסד של אמת שעושים עם המתים, שהמת אין לו לעשות עוד, ומצווה לקיים דברי המת, וזה שביקש יעקב ועשית עמדי חסד ואמת. זאת אומרת, יש לנו כאן, לפי הדעה הדומיננטית במשפט העברי, איזשהו צורך לקיים איזושהי מצווה, בית הדין יכול לאכוף את זה בנסיבות מסוימות, אבל אנחנו צריכים להבין שבעצם במשפט העברי העיקרון הוא עיקרון אחר, הוא לא עיקרון של עומד דעת המצווה, ובמשפט הישראלי אין שום הגבלה לגבי הפקדת הרכוש בידי צד שלישי, ובמשפט הישראלי הכלל מצווה לקיים דברי המת קיים בתחום פרשנות הצוואה ולא בתחום מתן תוקף לרצון המת. זאת אומרת, הכלל מצווה לקיים דברי המת לא נופח רוח חיים ברצונו של המת. במשפט הישראלי, כאשר התקיימו הדרישות שנזכרות בחוק הירושה בנוגע לצוואה תקפה, ובין היתר דרישות צורניות, הצוואה מקוימת והיא תקפה. הכלל מצווה לקיים דברי המת לא נותן תוקף לצוואה עצמה. הוא קובע שיש להתחקות אחר רצונו הפנימי האמיתי של המצווה. והוא כלל פרשני שנמצא בחוק הירושה, בסעיף 54א, מפרשים צוואה לפי עומד דעתו של המצווה, כפי שהיא משתמעת מתוך הצוואה, ובמידה שאינה משתמעת מתוכה, כפי שהיא משתמעת מתוך הנסיבות. והפסיקה בעבר התוותה את הדרך לגבי פרשנות הסעיף הזה, כשפסק דין מנחה היה אותו פסק דין שורש נגד גלילי, ושם קבע השופט מצא ששניים הם המקורות שמהם לומד הפרשן מהו עומד דעת המצווה. אחד, מקור פנימי, הצוואה עצמה, לשון הצוואה, והוא נזכר ברישה של הסעיף בביטוי כפי שהיא משתמעת מתוך הצוואה, והשני, מקור חיצוני לצוואה, הנסיבות, וזה נזכר בסעיפה כפי שהיא משתמעת מתוך הנסיבות. וכשבאו והסבירו בעצם מה הכוונה של הדברים, אז אמרו שהפרשנות הפנימית של הצוואה ממוקדת בהקשר הטקסטואלי, בטקסט של הצוואה, בלשון המצווה. ושם אני בעצם מנסה לפענח את עומד דעתו של המצווה, ואומרים שהפרשן שחפץ לבחון מהו ההקשר הפנימי של הצוואה, צריך לקרוא את הצוואה ולחזור ולקרוא אותו שוב ושוב, כי היא המקור האמין ביותר לעומד דעתו של המצווה. ויש לנו אם כן איזושהי בדיקה פנימית של הנוסח שוב ושוב, כדי למצוא מה היה עומד דעת המצווה. ולמעשה השופט מצא הסביר באותו פסק דין שכאשר עומד דעת המצווה הוא חד משמעי, הוא משתמע מתוך הצוואה, זה סוף פסוק בפרשנות הצוואה. אין מקום להיזקקות למקורות חיצוניים, ואין שום היתר להשתמש בנסיבות כמקור פרשני נוסף, וכל הפנייה לנסיבות, כל כולה קיימת רק במקרים שאין לעמוד את עומד דעת המצווה באותה בדיקה פנימית ראשונה, ואי אפשר להשיג מסקנות חד משמעיות, ואז אני הולך ומסתכל על אותו מרקם כללי שקיים ברקע של הדברים, אותם נסיבות, ואז אני יכול להסיק את המסקנות שאני מסיק מן הנסיבות. ויש לנו, אם כן, בשלב הראשון את אותה התמקדות בצוואה עצמה, מתוכה לומדים את עומד דעת המצווה. ורק לאחר מכן אני מגיע מאוחר יותר אל הנסיבות. עכשיו, מה שקרה, זמן מסוים לאחר מכן, יש לנו את אותו פסק דין שהוא בכלל לא בתחום דיני הירושה או בתחום דיני החוזים, אותו פסק דין ידוע אפרופים,
והוא בעצם משקף עקרונות של השופט ברק, שהם עקרונות פרשניים שנמצאים אצל השופט ברק במגוון של תחומים. זאת אומרת, השופט ברק יצר ספקטרום פרשני בנוגע לנקודת האיזון הנכונה בין רצון יוצר הטקסט לבין רצון השיטה, ובקצה אחד של הספקטרום, הקצה הציבורי, נמצא הטקסט החוקתי, בקצה האחר של הספקטרום, וזה הקצה הפרטי ביותר, נמצאת הצוואה, שהיא הטקסט בעצם הפרטי ביותר שכותב אדם, ובצוואה המשקל של התכלית הסובייקטיבית הוא הגבוה ביותר לעומת טקסט חוקתי, ששם אני אתן יותר משקל לתכלית האובייקטיבית. ויש לנו איזשהו ספקטרום שבו הייתי מצפה שתהיה לנו רגישות מסוימת להקשר גם אליבא דברק עצמו, והייתי חושב אולי שמה שנאמר לגבי חוזה שהוא נמצא אי שם באמצע הספקטרום, הוא לא בקצה הפרטי ביותר כמו צבא, והוא לא בקצה הציבורי ביותר כמו הטקסט החוקתי, יש שונה ממה שאני אגיד לגבי צבא, ואף על פי כן אנחנו נראה שהדברים לא בדיוק כך, כי בפסק דין אפרופים בא השופט ברק ובאמת מנסה להתוות את הדרך בדיני החוזים בפרשנות, מה בעצם המינון הנכון של אותה תכלית סובייקטיבית לעומת אותה תכלית אובייקטיבית, ערכי היסוד של השיטה, ושבא השופט ברק ועושה את ההחלטה שלו שם, הוא אומר שאומנם התכלית הסובייקטיבית של החוזה, דהיינו עומד הדעתם המשותף של הצדים, היא העיקר, אבל בנוסף הוא מייחס משקל ניכר לעקרונות אחרים, ובעיקר לעקרון תום הלב, ובעצם המשקל הרב שייחס ברק לעקרון תום הלב, בתורת הפרשנות שלו שם באפרופים, סלל את הדרך לפריצת תורת שני השלבים, שתיחמה קו גדול וברור לפני כן בין החוזה לבין נסיבותיו, והיו לפני כן פסקי דין לא מעטים שאמרו אנחנו פונים אל נסיבות החוזה רק כאשר לא ניתן להבין את החוזה מתוכו ומתוכנו. אבל כאן באפרופים אומר בעצם ברק, אני לא יכול להסתפק בדבר הזה, אני צריך ללמוד מכל הנסיבות לרבות לשון החוזה ולפרש לא רק את החוזה על פי החוזה, הטקסט של החוזה, אלא אני צריך לפנות להקשר הרחב יותר, לנסיבות, ועל פי המכלול הזה אני מפרש את החוזה, ואף על פי שדיני החוזים הם לא בקצה הפרטי ביותר של הספקטרום הפרשני, בא לאחר מכן ברק ובפסק דין נוסף טלמצ'יו, בעצם ממשיך את אפרופים ומכניס תפיסת עולם דומה אל תוך פרשנות הצוואה, כאשר הוא גם שם עושה איזון מסוים בין הרכיב האובייקטיבי והסובייקטיבי, אבל כמו שהוא נתן משקל משמעותי לעקרון תום הלב בפרשנות החוזה ולערכי היסוד של השיטה, הרי שגם כאן בפסק דין טלמצ'יו אנחנו רואים פתאום תפיסה פרשנית חדשה לגבי הצוואה שנותנת יותר משקל לאותם ערכי יסוד של השיטה ופחות ללשון הצוואה, לטקסט עצמו. אז ברור לנו שערכי היסוד של השיטה הם חשובים וכולנו חפצים בקידום שוויון וצדק והוגנות ותום לב, אבל השאלה היא מה הדרך הנכונה והראויה לקידום הערכים האלה. פשוט אני חושב שהמקום העיקרי שבו צריך לקדם את הערכים האלה יותר מכל מקום אחר זה הטקסט החוקתי, המשפט הציבורי. שמה זאת הזירה שבה הייתי אומר שיותר מכל מקום אחר אני צריך לקדם את הדברים האלה. אבל כשאני נמצא כבר בחוזה וזה כבר מסמך פרטי שנחרט בין שני אנשים, אז אני כבר צריך להיות זהיר יותר ולהתערב פחות בתכנים של החוזה עצמו בשם ערכים חשובים בפני עצמם, אבל אולי לא מייצגים את המפגש רצונות בין הצדדים, ועלולה להיות סטייה גדולה לפעמים בפרשנות האובייקטיבית הזאת ממימוש הרצון המשותף של הצדדים, ממימוש ההסכמות האמיתיות של הצדדים,
וודאי וודאי שכך יש לומר לגבי פרשנות צוואה. זאת אומרת, יש לנו כאן, במקרה הזה של טלמאצ'יו, לדעתי איזון לא נכון בין התכלית האובייקטיבית לתכלית הסובייקטיבית, למרות שאני חושב שהתוצאה של טלמאצ'יו הייתה נכונה, אבל כמו שאומרים באנגלית, לפעמים hard cases make bad law, אז לפעמים התוצאה הצודקת הושגה, אבל השאלה מה היה הרציונל שהוביל לדבר הזה. אז בכלל לא היה צריך לגופו של עניין, אני חושב שכל פסק הדין של שופט ברק בטלמאצ'יו הוא אוביטר, בכלל לא היה צריך להגיע למה שנאמר שם, כי כבר בפרשנות בדרך הקודמת יכולנו להגיע לאותה תוצאה, וכך אמרו אגב רוב שופטי הרכב בעניין טלמאצ'יו. הרי האישה הזאת כתבה בצוואה כל החשבונות, הפקדונות, תוכניות החיסכון וכספים מכל מין וסוג שהוא שיהיו בעת פטירתי בבנק לאומי לישראל סניף ארלוזרוב תל אביב פינה דיזנגוף, אני מצווה להקדש, להקמת הקדש ציבורי אשר ישמש לחלוקת מלגות על שמי ליתומי צה"ל. ואחר כך היא מורה להעביר את החשבון מסניף מסוים לסניף אחר. אז זאת אומרת, מסניף ארלוזוב לסניף כיכר המדינה של בנק לאומי. ולכן לא נותרו כספים בחשבון המקורי, וגם לאור הפרשנות הקודמת אפשר היה להגיע לפתרון ההגיוני, שהיא בעצם התכוונה לכספים שעברו לחשבון החדש, הכספים יועדו ליתומי צה"ל, זה כמובן היה טוב שהם ישמשו למטרתם. יש לנו כל מיני תורות פרשניות כמו תורת התחליף ואחרות שיכלו, אפשר היה לעקוב אחרי הנכס ולהעביר אותו למקום אחר, בלי להכניס את כל התורות הפרשניות החדשות שברק נכנס אליהם בפסק דין טלמאצ'יו, שהן בעצם מיותרות. ומה שברק בעצם עשה, ואגב השופטים שלמה לוין וחנוך אריאל, זה מה שהם עשו בפסק הדין, הם מסכימים לתוצאה לאור דוקטרינת התחליף, ולא נכנסו לכל הפרשנות הרחבה של השופט ברק, שלדעתי אוביטר בכלל מיותרת באותו עניין. אבל ברק מצא הזדמנות פז עכשיו לקחת את אותה תורה של הפרשנות הרחבה שהייתה מצויה באפרופים בדיני החוזים, ולהכניס אותה אל תוך התחום הזה של פרשנות צוואה. ולמעשה מה שקרה כאן, שברק לא אמר בפירוש בפסק הדין טלמאצ'יו שתורת שני השלבים בפרשנות צוואה שאומצה בעבר בפסק דין שורש נגד גלילי איננה קיימת, הוא התיר את זה באותו פסק דין בצריך עיון, אבל לאחר מכן בספר שלו פרשנות במשפט חלק ה' פרשנות צוואה כבר בא פירוש של ברק על טלמאצ'יו, ובעצם זה מה שהוא אומר, שבעצם תורת שני השלבים בטלה, אנחנו ישר צריכים לראות גם את הנסיבות, בכל מקרה אף פעם אתה לא יכול לפרש צוואה לפי לשון המצווה, אף פעם לא תוכל להגיע למסקנה מיידית שהנה קראת את הטקסט ויש לך כבר פרשנות של הדבר, אתה חייב לראות את ההקשר הרחב, חייב לראות את הנסיבות, ובעצם אתה חייב להסתכל גם על ערכי היסוד של השיטה, ורק אז בעצם אתה עושה פרשנות ראויה לצוואה. בכל עת ניתן ליישם את הפרשנות החיצונית, ובעצם אני קודם כל חושב שזו לא הייתה דעת הרוב בטלמאצ'יו. אני גם חושב שמה שאמר ברק בטלמאצ'יו היה אוביטר, וגם את זה הוא לא אמר בטלמאצ'יו, זה כבר פרשנות של ברק בספר על פסק הדין. ולמעשה אני בדקתי פסקי הדין שניתנו אחרי טלמאצ'יו ולא ראיתי שעשו את זה, אפילו אותו פסק דין שכבוד השופט טירקל היה שותף לו, אותו פסק דין לרנר נגד יעקב פייר פליקס, אז השופט ברק עצמו לא הלך במתווה הזה שהוא קבע בפסק דין טלמאצ'יו לאור הפרשנות שלו בספר. זאת אומרת, אין בחינה רחבה של הסוגיה, לאור הנסיבות החיצוניות, ישר מסתכלים, פרשנות צרה, מילולית יותר של הצוואה, ולא מחפשים ללכת רחוק מדי לכל מיני דברים שמעבר ללשון הצוואה, וכך בהרבה פסקי דין אחרים. ולכן צריך לומר שלדעתי
טוב שכך הדבר, וגם לדעתי, אם יתקבל הנוסח שהציע הוועדה, ושמעתם את הרמז שאולי רמז כבוד השופט טירקל, שגם הוא לא היה רוצה שהסעיף הזה יתפרש כאיזו מהפכה גדולה פרשנית מעבר למה שקיים, אז אני חושב שלא נכון יהיה ליישם דוקטרינות בדיני החוזים כמו הדוקטרינה של פסק דין אפרופים בהקשר הספציפי הזה של פרשנות צוואה. סביר יותר לנהוג כך בדיני החוזים. בדרך כלל, כפי שגם אמר כבוד השופט טירקל, שני הצדדים לחוזה חיים וקיימים. המסמך בכתב טעון פרשנות, והשופט יכול להתרשם מדבריהם, והוא בהחלט, במצב הזה, אם יש מסמך עמום או סתירות, יכול להשלים מהם פרטים חסרים, להתחשב יותר בנסיבות. אבל כשמדובר על ירושה, המצווה שהותיר את המסמך איננו עוד בין החיים. השופט לא יכול להתרשם באופן בלתי אמצעי מדבריו בעל פה. הוא לא יכול לעזר בתשובותיו לשאלות שישלימו את החסר. העדויות הרלוונטיות בנוגע לפרשנות לא נשמעות מפיו, אלא מפי אנשים שהם אינטרסנטים. הם מביאים את הצוואה והם רוצים שבית המשפט יאשר או לא יאשר את הצוואה. יורשים פוטנציאליים, יש שם אינטרסים ברורים. קיים חשש יותר גדול של מניפולציה בהצגת העובדות, והמידע שהם מביאים לשופט עלול להיות סלקטיבי, וייתכן שהצדדים שבאים בפניו ירצו לחשוף ראיות מסוימות ולכבוש ראיות אחרות, ויש חשש יותר גדול לניצול לרעה של הסיטואציה, ואז במצב הזה מתן משקל רב מדי לנסיבות החיצוניות הוא מסוכן, ועדיף בכל מקרה, גם אם יתקבל הטקסט שעכשיו מציעה הוועדה, ואני לא בהכרח משוכנע שהוא נחוץ, כי לדעתי יכול להיות שבדיני החוזים יהיה הסדר אחד, ובפרשנות צוואה יהיה הסדר אחר, אבל גם אם יתקבל ההסדר הזה, לדעתי הפרשנות צריכה להיות אותה פרשנות שהייתה בעבר, לייחס בראש ובראשונה משמעות ללשון של המצווה, לטקסט שנמצא בפנינו, וראוי לדעתי להתייחס לתחום של פרשנות צוואה כתחום ייחודי. הצוואה נמצאת בספקטרום הפרשני, בקצה הפרטי ביותר, והיא לכן לא צריכה להיות תחום שבו אנחנו נפרש דברים לפי הדוקטרינות החוזיות של אפרופים. משקל התכלית האובייקטיבית בפרשנות חוזה יכול להיות גדול יותר ממשקל התכלית האובייקטיבית בפרשנות צוואה. כי בחוזה התכלית האובייקטיבית מגנה על ההסתמכות של הצד השני לחוזה. הוא הסתמך על דבריו והמצגיו של הצד השני לחוזה, הוא פירש אותם פרשנות מקובלת וסבירה, ואין לצפות ממנו שתמיד יהיה בוחן כליות ולב, מה היו המניעים, המסתרים והכוונות הפנימיות של רעהו, ואני יכול להגיד, טוב, אובייקטיבית, לפי תום הלב אני יוצר את הציפיות שלי. אבל בדיני צוואות, יש מקום לבחינה יותר פנימית, סובייקטיבית, של כוונת המצווה. ואם כך הדבר, פחות משקל צריך לייחס לנסיבות בסיטואציה הזאת. ואני לא שולל לחלוטין, כמובן, את השימוש בנסיבות במצבים המוצדקים, אבל צריכה להיות זהירות רבה, ואנחנו צריכים בהחלט לגלות ריסון גדול מאוד בשימוש בנסיבות ובתכלית האובייקטיבית כאשר אנחנו מדברים על פרשנות של צוואה. אנחנו רוצים להגיע לוודאות יותר גדולה לגבי התוצאה המשפטית, וחשוב שהתוצאה תהיה גם אמת, שזה מימוש רצון המצווה, וגם יציב, הגברת היציבות והוודאות המשפטית. ולכן אני אומר שמה שאני מציע גם לאורחי דין שמנסחים צוואות, זה שהניסוח של הצוואות צריך להיות מאוד קפדני ומדויק. ככל שהם ישקיעו יותר מחשבה בניסוח המדויק, אפשר למנוע הרבה מהמניפולציות של השימוש בנסיבות או בתכלית האובייקטיבית. אם הגברת אלמצ'יו הייתה כותבת שאם כסף יועבר מחשבון לחשבון, יישאר אותו מצב, אז היה נמנע כל הצורך להגיע לדברים שנאמרו בפסק הדין טלמצ'יו, ולכן אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הדברים היום, אז אנחנו צריכים לומר שאם אנחנו
חושבים על פרשנות רחבה, צריך להיות מאוד מאוד זהיר בדבר הזה. החלפת חשבון בנק בחשבון בנק אפשרית, החלפת דירה בדירה אפשרית, אבל שחזור כל מה שהמצווה היה יכול לכתוב בצוואה ולא כתב, זאת פעולה פרשנית מרחיקת לכת. גם אם זה אולי משרת אולי איזה צדק, איזה הוגנות, כי אין ביטוי לרצון הזה ולמחשבה הזאת במסמך בכתב. וכיוון שהמצווה לא העלה על הכתב את הדברים, אז השופטים צריכים להיות מאוד זהירים ולהישמר מאוד בפרשנותם, ולכן אנחנו צריכים לזכור שאומנם חשובה התכלית והיא עשיית צדק, ולפעמים יש פיתוי ללכת עם הפרשנות הרחבה יותר, כי אנחנו אומרים אולי זה יאפשר לנו לעשות צדק בנסיבות העניין, אבל חשובה מאוד גם המידתיות. זאת אומרת, אנחנו צריכים בפרשנות צוואה להישמר מפני השגת התכלית הראויה בדרך הלא נכונה שהיא במידה העולה על הנדרש.